טוב, תכירי את מכחול מדיום של חברת שילארט. אני משתמשת בו המון בקישוטים שלי, הוא דק ומאוד נוח לעבודה. שמתי צבע בסיס כלשהו, לקחתי צבע שחור, שימי לב שיהיה אטום. את יכולה לעשות את זה עם כל צבע שהוא, כל עוד הוא אטום. מערכתי בצורה אחידה על שערות המכחול, וכמו שלמדנו קו ישר, נתתי לשערות לזרום בטיפה זווית על משטח הציפורן שלי. כשהגעתי לעובי הרצוי, אני מתחילה לעשות את העלים. עם קצה המכחול אני נוגעת בצבע השחור, מה שיוצר לי נקודת צבע על קצות השערות. אני מניחה את נקודת הצבע על הציפורן, כשהכיוון של המכחול אל הקו שיצרתי. מה שייתן לי בעצם את המראה של העלה כשהוא יוצא מתוך הגבעול. ולבסוף אני נותנת נגיעה של מתיחה בצבע לכיוון השני של העלה, כדי לתת לו צורה אובלית מהממת. וזהו. אורך העלה יהיה לפי אורך האצבע, שימו לב. אני יכולה לשחק עם הצורה של העלים, להוסיף עוד עלים, להוריד עוד עלים. זו הדוגמה הכי מבוקשת שיש.